ההקלטה מוגשת באדיבות המרכז הבינלאומי למחשבת ישראל על שם גולדשטיין גורן. הרצאה שישית, הדפוס בין לשונות היהודים ללשון הקודש. מאזינות ומאזינים יקרים, שלום לכם. במסגרת תוכניתנו אקדמיה באלף, אנו ממשיכים היום את הפרק השישי בסדרת ההרצאות הספר כסוכן תרבות של עם הספר. אורחנו בסדרה זו הוא הפרופסור זאב גריס מאוניברסיטת בן גוריון בנגב, מומחה לתולדות הספר היהודי שבדפוס. הפרופסור גריס, שלום לך. שלום וברכה. עמנו באולפן ידידי הטכנאי אריק מרקוס, כאן אפרים יעקב. כאמור, נושא הסדרה הוא הספר כסוכן תרבות של עם הספר, ותוכניתנו היום תעסוק בנושא הדפוס בין לשונות היהודים ללשון הקודש, ואני רוצה לשאול אותך, מה מקומן של שפות היהודים כערבית יהודית, יידיש ולדינו בעולמם של הספרים המודפסים? בבקשה. כאן אני צריך לחזור ברשותך לעניין שדיברתי בו באחת השיחות הקודמות, והוא השימוש בשפות המדוברות שהביאה הרפורמציה לעולם, וששינה את דמותה של אירופה, שינוי עצום, עד כדי כך שנפוצה יכולת ללמוד והשכלה בקרב אוכלוסים שקודם לא זכו לכך, כאשר השפה שבה העבירו ידע הייתה בלטינית. ברגע שאנשי הרפורמציה השתמשו בשפה המדוברת כשפה להעברת טקסטים מקודשים בתרגום, ולאחר מכן גם ליצירה של ספרות של חול, הם הרחיבו באופן מיידי את קהל הקוראים הפוטנציאלי והממשי שלהם הרבה מעבר לאנשים שהיו באצולה ובכהונה. ואני אמרתי שההיבט החינוכי הוא מאוד חשוב, כי יכולת ההמשגה של אנשים שיש להם יכולות אינטלקטואליות היא מתגברת, התגברות עצומה, ברגע שניתנות להם מילים לנסח את מחשבותיהם. השפות המדוברות השאירו והגבירו את היכולת של אוכלוסיות שקודם נמנעה מהם האפשרות להשכלה ולחינוך, לקבל השכלה וחינוך באמצעים פורמליים ולא פורמליים כאחד, באמצעות של קריאה. במיוחד הדברים נכונים בתחום של הרוח. כמובן העובדה שמערכות חינוך יצרו אנשי הרפורמציה ובהן משתמשים בשפות המדוברות, השפיעה השפעת נגד גם על המערכות חינוך הישועיות של הכנסייה הקתולית, לשנות חלק מדרכי הלמידה ותכני הלמידה שלהם, וסופם שגם הם עברו לשימוש בשפות מדוברות. ההקשר של המקום של החינוך באמצעות שפה מדוברת הוא חשוב ביותר, לא רק בהתפתחות החברה והתרבות האירופיים הכלליים, הנוצריים והיהודיים, אלא הוא חשוב בכל זמן ובכל מקום, שכן האפשרות להשתמש בשפה ודרכה להעביר מידע היא אמצעי חינוכי גדול ועצום, שיש עד היום לא מעט מדינות שבהם השליטים הם סומכים על הבערות של רוב תושביהם, והבערות הזאת היא אמצעי שלהם לשלוט באותם האנשים. זכורני כשקראתי ביומני בן גוריון בתפקידי בתיעוד היסטורי במערכת הביטחון, ומצאתי שם דיווח על שיחה שלו כאשר התמנה דגול לנשיאות צרפת, שיחה שלו עם שארל דה גול, שבא אולי שלא כרגיל עם חלק מראשי המדינה שלנו אחריו, אבל כנראה כרגיל אצלו, ראש מדינה חשוב וגדול בעולם מדבר עם בן גוריון לא רק על בעיותיה של מדינת ישראל ובעיותיהם המשותפות של הישראלים והצרפתים, אלא שיחתם נפתחת בזה שהוא שואל אותו, את בן גוריון, מה דעתו על המצב בעולם? והאם באמת, אנחנו מדברים סוף שנות ה-50, ראשית שנות ה-60 של המאה ה-20, והאם באמת הוא חושב שיש לרוסיה כוונות באמצעות הקומוניזם הבינלאומי לנסות ולהשתלט על העולם כולו
ולהכיל עליו את השלטון הקומוניסטי, שהוא בעצם סוג של שלטון טוטליטרי, שכביכול ההמונים שולטים בו. בן גוריון ענה לדגול בזו הלשון ואמר לו, אני בא משם, מהארץ הזאת, מרוסיה, אני קראתי את הספרות המהפכנית עוד לפני שעליתי ארצה, ואני מכיר את העם הרוסי, ומה שעשו הקומוניסטים לא עשו במשך מאות שנים הצארים והשליטים האימפריאליים הרוסיים. שאל דגול מה הם עשו, הוא אמר, האימפריה הרוסית בתקופה הצארית, הנוהג שבה היה להשאיר בבערות את רוב העמים הנשלטים בידי הרוסים. כידוע, ברית המועצות שירשה את האימפריה הצארית, היו בה אולי שליש רוסים ועוד שני שליש אומות אחרות, ביניהן אומות גדולות, כמו האוקראינים. עכשיו, מה שעשו הקומוניסטים, אמר בן גוריון לדגול, הם אמנם עשו תהליך רוסיפיקציה, אבל זה היה תהליך של חינוך. הם פתחו את השפה הרוסית כשפת תרבות כלפי כל העמים, רוסים ואחרים, אשר בתוך הממלכה. חינוך הפך לעניין מרכזי ביותר כחלק מפיתוח תודעת ההמונים, תודעתם המעמדית ויכולותיהם האינטלקטואליות. זאת אומרת, לא הכל רע בקומוניזם. עכשיו, אבל, אומר דגול בן גוריון, אם כך, מה רע בחינוך הזה? אמר לו בן גוריון לדגול, לא רע, אבל אומות אשר רוב האינטליגנציה שלהם, אנשים בעלי יכולת השכלית, קיבלו חינוך והזדמנות להפעיל את שכלם באופן ביקורתי וספקני, סופם שבתוך 30 שנה, אמרתי, סוף שנות ה-50, ראשית שנות ה-60, הם יהפכו את השלטון הטוטליטרי הקומוניסטי על פניו. זה היה כמו דברי נבואה. הוא אכן צדק. בסוף שנות ה-80 התחיל תהליך הגלזנוסט והמעבר של רוסיה מקומוניזם בימי גורבצ'וב לשיטת שלטון אחרת. תהליך לא פשוט, שעד היום גם לא נסתיים ולא עבר בהצלחה גמורה. אבל זו עובדה. עכשיו, אני חוזר לעניין של לשונות היהודים. אמרתי בשיחות הקודמות שעם ישראל שימר את לשון הקודש כלשון התרבות שלו למשך דורות רבים אחרי שבא הדפוס. שבין לשונות היהודים רק ללשון הערבית יהודית הייתה תקופה שגם בהשוואה למה שקרה באירופה היא הייתה כ-200 שנה שפת ספרות גבוהה, ספרות תורנית ורבנית גבוהה. אבל זה לא היה המצב לאחר שבא הדפוס, הערבית היהודית שקעה שימושה, ולעומת זאת, השפה העיקרית של היהודים בארצות שחנו בהם הייתה שפת היידיש, שזה דיאלקט יהודי גרמני. שפה אחרת חשובה היא שפת הלדינו, שגם עליה אני אגיד כמה מילים בהמשך. לגבי היידיש, שהיא השפה המרכזית, על פי כמות האנשים שמשתמשים בה, יש בה ובשימושיה עם הדפוס לשמש מראה, אפשר להגיד די נאמנה, לתופעה השונה בעם ישראל משבאומות האירופיות, ותופעה שעניינה הוא ששפת התרבות הגבוהה נשארה לשון הקודש, העברית. ובראש וראשונה הדבר יכול להימדד מבדיקה ובחינה של תולדות הדפוס, בין בעברית ובין ביידיש. לשונות הדפוס, ביניהם. לשונות הדפוס. אמרתי, לשונות הדפוס, כן. בין בעברית ובין ביידיש. כך אנחנו יודעים שהספרים הראשונים הנדפסים ביידיש הם לא לפני מחצית המאה ה-16. זאת אומרת, עשרות רבות של שנים עוברות עד שבכלל מלאכת הדפוס משמשת גם להדפסת ספרים ביידיש. יתרה מזאת, אם בודקים על הרצף שמאמצע המאה ה-16 ועד הרבע האחרון למאה ה-19, דהיינו למעלה מ-300 שנים, אנחנו רואים בהקשר של הדפסות ספרים ביידיש שיידיש כמעט מעולם לא שימשה כמנוף או כאמצעי להדפסת ספרות של חול וכאמצעי של השכלה רחבה כמו בספרות האירופית. בדיה ספרותית ביידיש, רומנים ביידיש, ספרות יפה ביידיש הם בעיקר מוצר של הרבע האחרון של המאה ה-19. אם כן, מה הייתה הספרות ביידיש בדפוס לעומת הספרות העברית? מה הפיצו בה? מי כתב אותה?
קודם כל, אומר משהו לגבי המחברים. המחברים של הספרים ביידיש, על פי רוב, לא היו עמי ארצות שלא היו יכולים לכתוב בלשון הקודש, אלא תלמידי חכמים שיפנו את ספריהם לקהל יעד אחר מהקהל של תלמידי חכמים, לאוכלוסייה שהיא שואפת דעת אבל היא יותר פשוטה, ובראש וראשונה מטרתה מדידקטית לחנך אותם ולהתמיד בחינוך הזה כך שישארו שלומי אמוני ישראל, ישמרו תורה ומצוות. עכשיו לכן הספרות אשר אנחנו מוצאים ביידיש למין ראשית הדפוס, ביידיש, שאמרתי מחצית המאה ה-16, יש בה מאפיינים שהם מאוד מאוד מיוחדים לה. אין בה ספרות הלכה גבוהה. יש בה מצד הספרות ההלכתית ספרות של מנהגים. ספרות המנהגים ביידיש היא תופעה לעצמה מאוד מעניינת, משום שכבר בסוף מאה ה-16 יש לנו הדפסות של ספר מנהגים האשכנזי של רבי יצחק אייזיק טירנה, גם בעברית גם ביידיש, ספר מנהגים אחר שפחות נידון, בספרו של טירנה יש מהדורה ביקורתית של שלמה שפיצר, זה ספר המנהגים של שמעון גינצבורג, שיש לנו גם בכתבי יד, גם במדורות נדפסות ביקוש רב לו, יש לנו כתבי יד מאוירים, ביידיש. עכשיו, ספרי המנהגים האלה, הם למעשה באו לתת בקצרה ליהודי את ההלכות הנחוצות שהוא צריך לשמור אותם. הם אינם תחליף ללימוד ספרי ההלכה הגבוהים והגדולים, אבל הם באים לתת בידי מי שמסוגל לקרוא יידיש או שיקריאו לו וילמד, לתת בידו מפתח ושער לקיום חיים יהודיים רגילים. עכשיו, לצד ספרות המנהגים ביידיש נפוצה ספרות מוסר ביידיש. עכשיו, ספרות המוסר ביידיש היא גם כן תופעה מעניינת ביותר. מדוע? משום שתפוצתה מבחינת מהדורות היא עצומה. עכשיו, בתוך הספרים האלה אנחנו לא מוצאים כמעט ספרי מוסר שיטתיים גבוהים כמו בספרות המוסר הרבנית. ספר יוצא דופן, גדול, אבל לא שיטתי, אקלקטי, הוא הספר אורחות צדיקים, שיש לו מהדורה בעברית ומהדורה ביידיש. זהו הספר שהזכרתי באחת מן השיחות הקודמות. הספר הזה הוא ספר שיש שוני בו בין העברית לבין היידיש. יכול להיות גם שהיידיש הוזמנה, כפי שחברתנו בחוג, דוקטור נוגה מירון, מצאה בידי מישהי שהיו לה אולי מגמות גם נצרניות, איזה גבירה, גרמניה, שיתרגמו את הספר מעברית ליידיש, תהיה לו מהדורה ביידיש. עכשיו, הוויכוח עדיין לא נגמר איך באמת התגלגל הספר בין מהדורת יידיש למהדורת עברית, וזה דבר שקורה לנו עם לא מעט ספרים שיש לנו שתי מהדורות של הספר עברית ויידיש. מה שיש לנו אבל כתופעת קבע, שעמדו עליה חוקרים ונכון גם בתיאור הספר הזה, שקהל היעד של הקוראים, הקוראים את הנוסח העברי, הוא שונה מקהל היעד של הקוראים, הקוראים את הנוסח ביידיש, על פי טיב הנוסח, רמת הנוסח, שימושי הלשון וכן הלאה. מכל מקום, אמרתי שרוב ספרי המוסר ביידיש הם ספרים שהם לא ספרים שבאו לתת ספרות מוסר גבוהה, כמו בספרות הרבנית, הם אוספים בתוכם מעשיות יהודיות, וככל שהדבר מפליא, אחד הספרים הראשונים שנתפס במאה ה-16, המראה המצוחצחת, הברנדשפיגל, הוא ספר שמכיל לראשונה כ-50 מעשיות מספר הזוהר, על זה עמד חוקר בשם מוריס פוירשטיין, אמריקאי, יהודי אמריקאי, אם כי הוא מציין, ובצדק, שהמעשיות הן מעשיות בלבד, מבלי ההקשרים הקבליים שבתוכם משובצות המעשיות בספר הזוהר. זאת אומרת, אין ספר המוסר ברנדשפיגל משמש כספר לתעמולה ללימוד תורה קבלית, אלא הוא משתמש בספר הזוהר כמין מדרש שיש בו מעשיות וסיפורים יפים עם לקח שראוי לקורא, במקרה הזה האשכנזי היהודי, ללמוד אותם. כאן אני אוסיף עוד ראיה למהלך מהסוג הזה, כבר ב-114 יש לנו את הספר של ישראל אל-נקאווה, שכתב את
מנורת המאור הרחב, והזכרתי אותו באחת השיחות, ששם ישנם ציטוטים של מעשיות, לא תורות קבליות, מספר הזוהר בעברית. כאן ביידיש וכאן בעברית, כאשר הוא קורא לספר מדרש יהי אור. כך בשמו, כך שמו של ספר הזוהר בחיבור הזה. עכשיו, נתפסים לנו במהלך סוף מאה ה-16, מאה ה-17, עוד ספרים חשובים בתוך הספרים ביידיש, שכוללים בתוכם הרבה מאוד ענייני מוסר. הספר מהידועים ביותר שלא תורגם עד היום לעברית, הוא ספר המייסבוך, ספר המעשיות, שנתפס בבאזל ב-1602, שוב, שוויצריה. מכל מקום, הספר הזה הוא כולל, ויש גם דוגמאות דומות בכתבי יד, מעשיות מן הגמרא ומימי הביניים, אבל מה שחשוב לא פחות, הרבה מעשיות על חכמי אשכנז במאה ה-13, סוף מאה ה-12, מאה ה-13, שהמעשיות האלה הן מושפעות כבר מנובלות וסיפורים ימי ביניים עם גם נוצריים, ומתפיסת העולם הנוצרית. כך למשל, שם בספר, לראשונה מופיע סיפור דיבוק בספר יהודי, והדיבוק הוא בניגוד לסיפורי דיבוק שמגיעים רובה מצפת במאה ה-16, הרבה אחרי זה, הסיפור האשכנזי הקדום הוא לא על רוח שנכנסה באישה, אלא על רוח שנכנסה בגבר. והוא יכול להגיד לאנשים את גורלם ואת עברם ואת מעשיהם. על כל פנים, יש שם סיפור למשל גם במייסבוך, אחד הראשונים בספרות שלנו, על אדם זאב, הוורוולף, האירופי, שהפך גם אפילו לשם למחלה פסיכיאטרית, לליקנטרופיה, אדם שמאמין שחיה מתרוצצת בו והוא תוקף אנשים אחרים. יש על זה ספרות בלטינית, בגרמנית ובשפות אחרות, בת הזמן, ויש עדות לסיפור כזה כבר במייסבוך. הסיפורים האלה הם שמשים כמעין סיפורי לקח ודוגמה, מבלי שהלקח מופיע. סיפורים ששימשו כנראה למטיפים לדרשנים, מעין סיפורי הגיאוגרפיות נוצריות על מעשי חכמים. הגיאוגרפיות, כתבי חיי או תולדות קדושים נוצרים. עכשיו, עוד ספר שעולה לדפוס, הוא הספר חסידים, שכולל הרבה גם כן הוראות מוסריות, ויש בו חטיבות מסוימות שעוסקות בענייני ספרים ושאילת ספרים. הספר הזה שנתפס בלא מעט מהדורות אחרי הדפוס הראשון בבולוניה במאה ה-16, למעשה היה כתב יד שונה במקצת, כתב יד פרמה שהתגלה בסוף המאה ה-19, ועל כן יש לנו שתי מהדורות, מהדורת בולוניה ומהדורת פרמה. בולוניה המהדורה הטובה הדיר אותה ראובן מרגליות, המלומד התורני הגדול, ומהדורת פרמה הדירו יהודה ויסטנצקי והשלים אחריו פריימן. מכל מקום, הספר הזה הוא גם ספר של חסידי אשכנז, אבל הוא כתוב עברית, לא ביידיש. אז אמרתי, יש לנו מייסבוך ביידיש, ויש לנו ספר גדול בעברית שכולל מעשיות של אותם אנשים. זאת אומרת שהם ידעו את השפה העברית. עכשיו, כשאני חוזר אל הספרים ביידיש, אנחנו מוצאים ספרים קטנים, אבל עתירי מהדורות, כמו ספר לב טוב של אליקום מפוזנה, שאותה נוגה מירון, שהזכרתי את שמה, כתבה עבודה דוקטור חשובה עליו, שאני מקווה שתראה אור כספר. ספר שמחת הנפש של חנן קירכן, גם יצא בהרבה מהדורות. ונתפסים גם ספרים קטנים שהם בשוליים של הספרים האלה. אבל ספרי המוסר האלה, שיש בהם משהו עממי וכותבים אותם, ככל הנראה תלמידי חכמים, הם רק חלק מן היצירה ביידיש, שכוללת, מסתבר, גם בין השאר ספרים שפרופסור שמרוק אסף, חיבורים שמחזות מקראים, לא בהכרח להעלאה על במה, אלא עם איזושהי שליחות תרבותית. יש לנו התחלות של תרגומים מן המקרא ליידיש. יש לנו כבר בסוף מאה ה-16 סידורי תפילה שיש בהם לפחות שלא בתפילות החובה והקבע את נוסחי התפילה ביידיש, לא רק ספרי מנהגים כפי שאמרתי. בכלל אנחנו מוצאים תופעה מעניינת
ראי שבמאה ה-17 כבר יש הדפסות של סידורי תפילה, שהעברית באותיות גדולות כנראה היה קשה לקרוא אותה, ומתחתיה יש לנו בטרנסליטרציה איך לקרוא את העברית ביידיש, את האותיות. לפעמים גם יש תרגום. עכשיו, הספרות של היידיש היא נודדת יחד עם הנדודים וההתפשטות של היישוב היהודי כלפי מזרח אירופה, אבל כפי שאמרתי, היא לא הופכת עד למאה ה-19 לספרות גבוהה. אחת הדוגמאות היפות מאוד לגבי הגורל של הספרות ביידיש היא יידיש בשימוש של התנועה החסידית, שאמרתי עוד נדבר על דפוס בשירות תנועות. למעשה עד למחצית השנייה של המאה ה-19, התנועה החסידית שהחלה להדפיס ספרים ב-1780, הדפיסה רך ורק ספרים בלשון הקודש. שלושה חיבורים יש לנו ביידיש מראשית המאה ה-19, אמרתי עד מחצית המאה. האחד זה מהדורה ביידיש של ספר הגיאוגרפיה שבחי הבשט, שנדבר עליה גם כשנעסוק בספרים של התנועה החסידית. מהדורה ביידיש של סיפורי המעשיות של רבי נחמן, וספר שכתב אחד האדמו"רים של חב"ד, שמו עברי פוקח עברים. שאר הספרים כולם נכתבים בלשון הקודש. אמרתי עוד נדבר על כך, כי ברור לחלוטין שהרבה ספרי דרשות שנכתבים ונדפסים בעברית, בעצם שמו אותם נדרשות בעל פה הכותבים שכתבו מן הזיכרון, בסעודה שלישית בשבת, ועד הבדלה אי אפשר לכתוב, כי זה סעודה שנמצאת בתוך השבת אחרי הצהריים, כתבו אותם בעברית אחרי ששמעו אותם ביידיש. כך שהכתיבה בעברית היא ממילא משמרת גם מבני משפט ביידיש, גם מילים ביידיש, וגם היא הרבה פחות חיה בדרך כלל מהאמירה בעל פה ביידיש שהיא שפה מדוברת. כי העברית לא היו לה מספיק ביטויים חיים לתאר הרגשים והתרחשויות נפשיות, וגם עניינים בתוך חיי העולם הזה, אפילו אם תרצו שמות של חביתות או שמות של מכות שאבא רוצה לאיים על הבן שלו שהוא ירביץ לו אותן. חביתות? חביתות ביצה שעושים ממנה חביתה. כן. אמרתי אפילו שמות של חביתות או שמות של מכות, פאץ' וזץ ושמיר וקלפ ועוד כל מיני דברים שהשפה העברית המודרנית ניסתה למצוא להם תחליפים, אותם. וחסרה אותם גם במידה לא קטנה. על כל פנים, אמרתי שהמהפך בשימוש ביידיש הוא היה בעצם תופעה מתקדמת של ההשכלה, ועיקר ספרות החול, ככל שההיסטוריה נראית משונה, כל חיותה היה כמה עשרות שנים. מדוע? משום שבפוגרומים הגדולים שהיו ברוסיה בשנות ה-80 של המאה ה-19, שהיו חלק גם מהסחת דעת ההמונים מרעב גדול וצרות כלכליות, רעב ששטף את אירופה, לא רק את רוסיה, הייתה לפתוח את הלב של השלטונות לפוגרומים ביהודים ולפתוח את השערים ליהודים להגירה. שני מהלכים שבעקבותיהם הייתה הגירה במהלך של משנות ה-80 ועד שאמריקה נכנסה למלחמת העולם הראשונה, דהיינו כ-30 וכמה שנים, של למעלה מ2 מיליון יהודים לארצות הברית. עכשיו, מי שבודק את ההגירה הזאת, זה הגירה של שפת הדיבור שלה, הייתה יידיש. עכשיו, מי שבודק ועושה פילוח גילאי, זה לא שליש של העם היושב במזרח אירופה, ברוסיה, דהיינו 2 מיליון או 2.5 מ7.5 מיליון, אלא זה 80% ומעלה משכבת הגיל שבין 18 ל-40. העתיד של העם היהודי החליף יבשת. הוא החליף יבשת ולקח איתו ספרים. וגם הדפיס ספרים ביידיש באמריקה, וגם בנה תיאטרון, לא רק שם, גם בארגנטינה וגם בקנדה היו התיישבויות ביבשת האמריקאית. מכל מקום, הדבר המרתק הוא, שמכיוון שהיהודים הגיעו למקום שבו יחסית היו להם זכויות אזרחיות הרבה יותר גדולות משבכל אירופה, הדור של הבנים, במקרה הטוב ידע עוד קצת יידיש, הדור של בני הבנים כבר היה מנוכר ליידיש לחלוטין, הוא עבר תהליך איקלום, הקולטורציה לשפה האנגלית. מיליוני ספרים ביידיש
נאספו בידי כמה יזמים ב-30 השנים האחרונות, מכל מיני מקומות שהיו זרוקים בהם בשביל חידוש העניין בלימוד יידיש באמריקה. עכשיו עוד מילה בהקשר הזה, החיות הזאת, ככל שהיא מעניינת בעשרות השנים הראשונות של ההתיישבות באמריקה, היא בעצם הייתה חלק מגביעה של היידיש המודרנית. עכשיו, היידיש הזאת, המודרנית, החילונית, היא גם שימשה לתנועת הבונד, לתנועות פוליטיות, לעיתונות מהפכנית שהייתה, שלא דגלה דווקא בציונות. אבל הנה מעשה מאוד מעניין הוא, שדווקא השפה העברית, שהייתה לא שפה חיה, וניסו להחיות אותה מספר אלפי משוגעים, משכילים כחלק מתקבור תודעה עצמית היהודית לקראת השתלבות באירופה, בראש ובראשונה במזרח אירופה, סופה שהיא הפכה לשפה חיה בידי מאות אלפי העולים שעלו לארץ ישראל ויצרו איתה תשתית לעם של מהגרים שרובם לא ציונים ולא חלוצים אלא פליטים, שהשפה העברית היא הפכה לשפת חול שלהם, לשפת קיום שלהם, ועל זה גם נדבר בהמשך. אבל כלפי היידיש אני חייב להגיד דבר מעניין, והוא שמי שבודק את כל ההיסטוריה הארוכה שלה למי בו הדפוס לעולם, יכול לראות שהיא מעולם לא שימשה להוציא תקופה קצרה באותו תפקיד ששימשו שפות הדיבור כשפות חול באומות האירופיות. וירושה לי עוד הערה לגבי, אמרתי על הדינו שהזכרתי קודם. הערבית היהודית, אמרתי, הייתה בשקיעה שהייתה חלק מהשקיעה התרבותית בתוך ארצות האסלאם. לעומת זאת, הספרדית היהודית, שכמוה כערבית היהודית וכיידיש נכתבת באותיות עבריות, זה שפה שדווקא במאה ה-16 הייתה לה פריחה אצל יוצרים וגם בדפוס. נכון שאזור התפוצה של הספרים היה קטן, אבל הוגים גדולים כמו משה אלמושנינו, שהייתה לו יד בפילוסופיה, יצחק הלוי הזקן, כתבו חיבורים בלדינו וגם בעברית, שהחיבורים האלה היו כדרך הערבית היהודית בשנות תור הזהב, שאמרתי בין המאה העשירית ל-12, היו למתן השכלה, ידע ודעת ליהודים ששולטים בלדינו. עכשיו, אחד החיבורים החשובים ביותר בפרשנות אנציקלופדית למקרא, זה החיבור מאמלואז. שהוא כנראה החיבור הארוך ביותר ביהדות. אכן, של יעקב חולי. אכן. עכשיו, הוא חיבור שרק בימינו דאגו לתרגומו. תרגמו. עכשיו, זה חיבור אדיר הדבר הזה. אמנם נכון הוא שבשפת יידיש יש לנו את הצנה אורנה, שזה ביאור למקרא, אבל הוא לא משתווה בהיקפו לחיבור של יעקב חולי. למרות זה, חייבים לציין שהצנה אורנה שימש לגברים ולנשים, ונתפסו ממנו המוני מהדורות. זאת אומרת, הוא השפיע בצורה העממית שהוא ביאר בה את המקראות והביא מדרשות על הרבה יותר אנשים, למשל, מאשר השפיע הביאור הגבוה, הגור אריה, הביאור לתורה של המהר"ל מפראג, שהיה הרבה פחות נפוץ וכמעט שלא ידוע. בדורנו מדפיסים אותו בהרבה כרכים. אתם ואנחנו ברשת א' של כל ישראל, רשת התרבות של ישראל, מאזינים לאקדמיה באלף עם אורחנו הפרופסור זאב גריס, ופרקנו היום הדפוס בין לשונות היהודים ללשון הקודש. משטף, יש לי שתי הערות. משטף הרצאתך עולה רושם שהעברית אינה קיימת בסביבת התרבות היידיש. ובספרייתי... כשפה גבוהה. היא קיימת כשפה גבוהה ללמדנים, לאנשים שמסוגלים לקרוא ספרי מוסר בעברית, ולכל מי שרוצה להשאיר כהנצחה ספר מעצמו. אז למעשה היידיש בלמה את התפתחות העברית. אני אגיד אחרת. השמירה של העברית כלשון קודש בלמה את התפתחות היידיש כלשון חול ושפה גבוהה. ולכן מנהיגי החסידות ששולטים יותר ביידיש מאשר בעברית, ספרות הדרשות שלהם, הספרות העיקרית היא בלשון הקודש. לכן גם ההפצה הרחבה, אפילו של הספר הגיאוגרפי של שבחי הבשט, הייתה במהדורה העברית ולא במהדורת יידיש. באשר לספרות של רבי נחמן מברסלב, הספר המעשיות, שיש מהדורה ביידיש, מהדורה בעברית, כאן בכלל הסיפור הוא מעניין, משום שחסידי ברסלב וספרותם היו דחויים עד שמשכילים גילו אותם בסוף המאה ה-19. והמשכילים האלה היו משכילים לאומיים. אז הם בעצם עיצבו מחדש את סיפורי המעשיות
של רבי נחמן בעברית, ויש לנו בזה אנשים שתרמו. מרטין בובר התחיל מגרמנית, יהודה יערי, אברהם מאיר אברמן ואחרים בעברית, ולא אעריך בזה כרגע. בקשר לערבית היהודית, בספרייתי הפרטית יש עשרות כותרים בערבית יהודית שהודפסו בצפון אפריקה. אני לא מגלה לך כאן סודות. זה גם הקטלוג המפורסם של הטל. נכון, אני עדיין לא דיברתי על התפלגות ההדפסות העבריות. הספר העברי, הספר היהודי ליתר דיוק, לא רק העברי, יש לו להוציא שפות היהודים, יש לו בעצם הפצה בינלאומית. עכשיו, ההפצה הבינלאומית עיקרה הוא של לשון הקודש, כי אמרתי, לשונות היהודים היו נחותות לה. ולכן בכל תפוצות ישראל אתה רואה שניסו להביא, לייבא, להבריח, להעתיק לפעמים בכתב יד מספר נדפס שלא היה, אפילו בתימן, את הספרות הנדפסת בעברית או ספרים מכתבי יד. לעומת זאת, ספרים בלשונות היהודים ומקומן בתולדות הדפוס, מרכזי הדפוס הגדולים ביותר שהדפיסו גם בלשונות יהודים היו באירופה, לא במזרח הקרוב. עכשיו, במזרח הקרוב, במקום אחד, יש לנו בעצם, זה קושטא, קונסטנטינופול, שיש לנו תקופת פריחה שהיא מתחילה עם נדודים של מדפיסים מפורטוגל וספרד, ומאיטליה לאחר גירוש ספרד, ובגלל הצקות של הכנסייה, כמו האחים שומצינו ואחרים, אבל ברוב אגן הים התיכון, אין לנו בעצם מרכזי דפוס עבריים ובלשונות היהודים. כאן אני רוצה להוסיף עוד דבר, צפון אפריקה אכן ניזונו מייבוש של ספרים והיה חסר של ספרים. אותו הדבר היה בתוניס ובלוב. עכשיו, יש תופעה אחרת שלא עמדתי עליה עד עכשיו, והיא הופעת העיתונות בלשונות היהודים. העיתונות באירופה בכלל היא תופעה שהיא מתחילה כתופעה ספרותית, תופעה של עיתוני מוסר, מחצית שנייה של מאה ה-17. עיתונות כפי שאנחנו מכירים אותה היום, עיתונות שמביאה חדשות, ובתוך זה גם ענייני מאמרים, פובליציסטיקה, ענייני חברה וספרות, היא תופעה יותר מאוחרת. אצלנו, אצל היהודים, הופעת העיתונות בכללה התחילה עם איזה עיתון מוסר קטן, קהלת מוסר שניסה מנדלסון, המשכיל להוציא, ונכשל. יש ספר יפה על זה של, תתפלו, עובד במשרד מבקר המדינה, דוקטור קולין גילון, מאיר גילון, יצא בהוצאת אקדמיה למדעים. עכשיו, עיתונות של ממש. למה להתפלא? זאת הדרך היהודית שאנשים עובדים במקצוע מסוים ולומדים מיהדות. כי פעם היו מלומדים שפרנסתם הייתה אחת ולמדנותם הייתה במקום אחר. היום האנשים פרנסתם היא למדנותם ברוב המקרים. זאת אומרת, אין להם ידיים ורגליים בעניינים אחרים. כן. על כל פנים, יכול להיות שזה גם חלק מהתמחות והתמקצעות וחלק מעולם ששינה את טבעו. על כל פנים, ההופעה של עיתונות בלשונות היהודים היא תופעה של המאה ה-19. עכשיו, כאשר עיתונים בעברית, כמו המאסף שהעיתון ספרותי ולא עיתון חדשות, של המשכילים של חבורת מנדלסון, מופיע כבר בשנות ה-80 של המאה ה-18, עם גם חלק בגרמנית, חלק קטן. העיתונות בלשונות היהודים היא מופיעה במחצית המאה ה-19, ויש כאן מקום לעיתונים ביידיש, שיש להם עבודה חשובה ותפקיד חשוב בתהליך ההשכלה, ללא ספק. אבל גם אפשר לציין שהעיתונים האלה ביידיש התחרו בהם בהצלחה מרובה עיתוני משכילים בעברית, המגיד, הצפירה, אפילו היה ניסיון לעיתון יומי עברי, היום, של קנטור שכתב עליו ספר, דוד טל. יש לנו גם ניסיון להוציא עיתונים בלדינו, שהעיתונים האלה הם כנראה מרכזם הוא בהפקה ארץ ישראלית והפצתם היא במזרח הקרוב עד טורקיה. יש אוסף גדול ביד יצחק בן צבי. לעצם העניין, העיתונות בלשונות היהודים היא מתרבה ומתגברת התגברות עצומה לעיתונות בלשונות שהיהודים דיברו דווקא עם חידוש היישוב בארץ והגעת עולים רבים מאירופה. אכן היו עיתונים יהודיים בלשונות זרות, הישראלית בגרמניה ועיתונים אחרים בשפות אחרות, בצרפת ובמדינות אחרות. ההתחדשות של היישוב בארץ והקמת מדינת ישראל עם גלי פליטים
ממדינות שבהן יהודים דיברו שפות שונות, גרמה להופעה של עיתונות בארץ, בארץ ישראל, ברומנית, אויקלט, ההונגרי, כל בוקר הייתה סקירה של מערכת. עכשיו, זה הביא גם לדברים משעשעים, כמו למשל, זה שהשלטונות או מוסדות היו חייבים בפרסום רשמי בשני עיתונים על שינוי יעד של קרקע או התחלת תוכניות בינוי, אז פרסמו אחד באויקלט ואחד בויאצנו אסטרה. בעיתונים שרוב המעוניינים לא קראו בכלל את המודעה הזאת מטעם הרשויות, אבל זה עמד במסגרת החוק, זה עמד לרשות הציבור לכאורה. כללו של דבר, העיתונות העברית דווקא, שהתחילה במזרח אירופה, לא בתוך רוסיה, המגיד התחיל בפרוסיה, היא בסופו של דבר נתרגמה לעיתונות בתקופת התחייה שספינות הדגל שלה היו השילוח, שערך אחד העם, אחריו קלויזנר, התקופה בהוצאת שטיבל, ועוד עיתונים חשובים שהם היו חלק מבניין אומה. לעומת זאת, אי אפשר להגיד את אותו הדבר על העיתונות בלשונות היהודים, ובכלל זה העיתונות שהבונד יזם אותה. אני לא רוצה בזה לגמד את מקומה של עיתונות יהודית, במיוחד בין שתי המלחמות, זאת אומרת, אחרי מלחמת העולם הראשונה, ההיינט ועיתונים אחרים שהיו במזרח אירופה, וקראו אותם רבים ביידיש. מיטב הסופרים פרסמו שם את רומנים שלהם בהמשכים, כמו בשבי זינגר ואחרים. יחד עם זה, אני חייב להגיד שלבניין האומה, ככל שהדבר מוזר, העיתונות העברית, העיתונות האינטלקטואלית, היא עשתה את המהלך הגדול ביותר. מאזינות ומאזינים, אתם ברשת א' של כל ישראל, רשת התרבות של ישראל, האזנתם לאקדמיה באלף עם אורחנו הפרופסור זאב גריס, ועד כאן תוכניתנו להיום, פרקנו היום, הפרק השישי, היה בין לשונות היהודים ללשון הקודש. תודה לך פרופסור גריס, תודה לידידי הטכנאי אריק מרקוס, תודה שהייתם איתנו, כאן אפרים יעקב. רשת א' של כל ישראל מגישה אקדמיה באלף.